בוקר טוב! בוא נעשה שייק! פירות יער! טוב, לפני שאני אכין את השייק, אני רואה שהבננות כבר ממש נראות על הפנים. רגע. בגלל שהבננות נראות על הפנים, אני כבר אטפל בהן, אני אחתוך אותן ואני אקפיא אותן. כאילו, זה לא שהבננות על הפנים, הן פשוט ממש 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 בשלות. אז אני אטפל בהן. קודם כל זה לשייק. זה אגב טיפ מצוין למי שמרגישה שהבננות שלה כאילו היא לא מספיקה לסיים אותן והן מתחילות באמת להבשיל ממש, אז זה טיפ מצוין זה לשמור עליהן ולא לזרוק אותן, כי לא זורקים אוכל, אוכלים אותו. עכשיו יש פה תותים שבאתי מראש, אז אני אשים כמה. הם די גדולים, אז אני אסתפק בשניים. פירות יער! הם תמיד שואלים אותי מאיפה אני קונה את הפירות יער, אז או שאני קונה אותם, כאילו שאף אחד לא יעלב, כן? זה רק אצל רוסים, כאילו במעדניות של רוסים, טבעם. רוסים פשוט יודעים ליהנות, רוסים מכירים את הדברים הטובים שבחיים. אני רוצה להוסיף גם אגס. כוס מים. בוקר טוב, אז אני במונית ואני בדרך לאירוע, אירוע של OPI וזה נמצא בפולי האוס שרציתי כבר הרבה זמן, רציתי כבר הרבה זמן לראות את המקום הזה, אז נראה לי שיהיה מדליק. חשבתי כזה לקחת אתכם איתי, יש לי קצת סידורים היום וזה, ובערב יש לי אירוע ויהיה פאן, אז כן. ביום אישה שמח! טוב, הגעתי לפולי האוס. תקשיבי, אמרתי כאילו, אני חייבת, אני אף פעם לא הייתי פה, והוזמנתי כמה פעמים להשקות פה ולא הגעתי. והנה לי מורי, הפעה שלי. שלום! ואמרתי, אני חייבת כאילו לצלם פה, כי אני יודעת שאת כאילו מגניב פה בטירוף. אז כן, אז אני כאן, מתפנקת לי מורי ושותות קפה. תראו את זה, איך היא התלבשה, כאילו, אאוטפיט, אימא לך. את ה-OOTD. כאילו אני רק עושה ככה, נכון? כן. וואו, אמא, מטרפת. חיים שלי. בדיוק הסטייל שלי. חיים שלי. כאילו זה נקי. מדויק. סקסי. יס. יש. לכבוד יום האישה. לגמרי. מי עשה לך את זה? מה? זה נראה לי pretty little thing או misguided, אחד מהם. לא זוכרת. ואני למטה בלז'ה קובה, שיהיה כאילו קצת בטוטאז'. ברור. טוב, אני משחקה קצת עם לימורי. אוו, איזה זום. ואני נהיה אתכם עוד מעט. אז קרין אתם כבר מכירות, אבל לדיאנה, טוב, כמה זמן? לא ראו אותה פה. לא, הנה עכשיו. כמה זמן אני לא ראיתי אותה. ונפגשות. תקשיבו, אם אתם חושבות שכאילו כל הבלוג וזה ויוטיוב זה משהו שהוא חדש, היא המציאה אותו. אנחנו מצטערות, פשוט המוניות הגיעו לקחת אותנו באישון בוקר, אישון בוקר, אישון לילה. גם אישון בוקר. גם אישון בוקר. אנחנו שותות שמפניה כאלה, אנחנו בלוגריות. כן, כמו שרה נתניהו. כמו שרה, אם זה טוב לשרה נתניהו זה טוב לנו, שמפניה על הבוקר. אוהבים אותה. יועץ לי את שרה נתניהו. שרה, יום האישה שמח. נכון, יום האישה שמח. יום האישה שמח לסרוש. יום האישה שמח לכולן, כולן, כולן.
כל יום נחגוג את יום האישה. כל יום. שיקנו לנו מתנות כל יום. ושוקולדים. כי מגיע לנו. שוקולדים. כי מגיע לנו. זה זה. בסך הכל. כאילו. בסך הכל מגיע לנו. הגיע? חיים שלי. מה, הזמנת מה? רגע, עד שים לב. אבל למה תפסת אותה בסייל? כן. תקשיבו, היא... רגע, תסתובבי כי זה ככה. לאור. אופריקי. בואי נה, מה יש לך? אופריקי וסתיווי. אופרי פשוט גילתה לי שאם אני רוצה לקנות תיק מעצבים, אז נדע פורצ'ס הולכים לארץ. אני לא מוכנה אבל לקנות מהם כי הם דורשים 20 פאונד משלוח, אבל אולי קניתי את זה 500 פאונד ושלם עליו עוד 20 פאונד משלוח. אבל כולם דורשים משלוח. אז מה קנית? מה קנית? אני לדעתי ניסי ללונדון? ניסי ללונדון. זה רעיון. אני גם חושבת. הם יושבים בלונדון? כן. לדעתי פשוט לנסוע לרומא ולקנות את זה בהאף פרייס. איזה פוסיות הדוגמניות מאחורה, כי ממש אין דברים כאלה. לא קרה לי. למרות שרצית חמיר היום, אבל... אני לא מוצאת תאורה להצטלם. השני בבוקר? כן. סבבה. כן. מי יודעת מה אני אמרו? לא יודעת. זה לא מסיבה, זה כאלה. אני גם רוצה תמונות ככה. אוי, אז תראי איך היא טובלת את היד במים. אני יכולה לתחת את זה. למדי אותה, אבל איך מוצאים אותו עוד יותר? רויטל! והיא ה-OPI בוס. The big boss. וכן, באמת. באמת, תודה. זו הראשונה שאני כאן. תהנים. ממש ממש יפה. מקסים פה. איזה כיף. גם מזג אוויר לטובתנו. לגמרי, אני בלי גרביונים, איזה כיף. אין יותר אף כל המשהו. יש לך את זה. תודה. תהיה מבייש את דרכי. רעת רעת. איזה. טוב, אז a little outfit change. החלפתי, הייתי בהשקה, באירוע, זה לא בדיוק השקה, כאילו חצי השקה, חצי אירוע כזה. ועכשיו אני בדרך לפגישה, אז החלפתי בגדים, כאילו באתי הביתה, ניקיתי קצת את הבית, ועכשיו אני בדרך לפגישה ליד אשדוד. ומה עוד? וזהו, והיום בערב יש לי אירוע, חברה מהלימודים מתחתנת, אז אנחנו הולכות, אני יד ועם בלולה, נראה לי שאני בכיוון הנכון, לא, סבבה, אנחנו הולכות, אני יד ועם בלולה, וזהו, האמת חשבתי לקפוץ לביג ולסטאר סנטר, לראות כמה... לראות כמה דברים וזהו, כן. יו, איזה כיף שזה פורים תכף, ואתם לא מבינים, אני הולכת להתחפש. יו, כאילו. אז היה אירוע פשוט מקסים, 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 מקסים. אני מתה על OPI, החלפתי לק. במקום ניוד, עשיתי כמו אפור מהמם כזה, אפור כחול. היסטרי למות, וכן. אגב, אני עם עדשות ראייה צבעוניות. כאילו, בגלל זה אני לא נוהגת עם משקפיים. לא יודעת אם שמתם לב, לא יודעת אם שמתם לב. כן, אני אפילו לא זוכרת איזה אתר זה. כשאני אגיע הביתה אני אסתכל ואני אגיד לכם איזה אתר העדשות. זה עדשות... זה עדשות של סולוטיקה, אבל הם לא מהארץ, כאילו הם לא מאתר של סולוטיקה COIL. כן, אז זה בגוון גרפית, והם עם ראייה, עם מספר, אז אני יכולה לנהוג. אני בינתיים מחכה כאן ליד שתבוא לאסוף אותי. אותך אנחנו צריכים. נחכה ליד שתבוא לאסוף אותי ואנחנו ניסע לחתונה של חברה שלנו מהמכללה. זה מאוד מזל טוב לאביב. וזהו, ולבשתי שמלה הורסת של הוט מיאמי סטיילס. סורי. וכמובן שאני עם גולד קוסט. All over. הנה יד. בוא נראה איפה היא.
חיים. אני כאילו איפה שהמפרט של האוטובוסים, אבל בלמעלה יותר. אוקיי, במפרץ של האוטובוסים, מצד ימין של המפרץ אוטובוסים, או ממש בתור? לא, אני ממש כאילו מול התחנת רכבת במפרץ. דניאלי, תביא שלוק. דניאל? לחיים. הן מכירות אותך אבל כבר. אני יודעת, הרבה מזהות אותי. כמו במלון שהיינו בו סוף שבוע, הם זיהו האמת את רומי, לא אותי. זה יותר מעליף. אז רוצה להגיד להם משהו שיצאו לזהות אותך? לא. אמא, בואי רגע, את ציינת שיכול להיות שלי כתכלבית רומי אז עשינו יום כיף עם האחיינים, בגלל שהם ממש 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 חם ונעים בחוץ. אני מקצר! לולי, בוא רגע. איזה גבר. עשה לי להצטלם איתי, אני באה אלייך. כי אני רוצה קצת ספה. מה, אני רוצה לו פתחון, אמא? תקן לך את הרגע. אתה לא מפסיק לדבר. תסתכל על בנות, מה אתה מדבר? אני שיחה שלי. אילי, מי יותר יפה? אני? אילי, אילי, מי יותר יפה? אני או אימא? אילי. אימא. רגע, נו, תשאלי אותו. אילי, מי יותר יפה? אני או אימא? אילי, מי יותר יפה? טומטום או אימא? טומטום. אילי. תגלו אותי. אמא, מי הכי יפה? אני עכשיו תשאלו אותי גידלת מפלצות. מי הכי יפה? משפטכם. אילי, מי הכי יפה? טומטום או אמא דניאלי? טאטוש. ואחרי סבתוש? הבא בתור. תיזהר. אילי, נתקול אותך. בא לי לרדת חצות. טוב. נופנו על היום הולדת. על גם אמא. חיים שלי! תביאי תהי. אני מספר 3? אין בעיה. אמא, אני אראות לכם בקופסה כאילו. סבתא! בוקר טוב. אז אני הולכת לאימון. אני עושה לי פה שייק. ואני מוכנה. אני מתה על בננה צ'יפס. דבר הכי טעים בעולם. זה ממתק כאילו. זה מלא סוכר. יום. אבל אני מתה על זה.
של הבגנים, או של סבלון. תעשי ולוג טיפ של הבגנים. אני אנסה. טוב. אז היום כזה מכוער, אתם לא מבינים איזה מזג, טוב, אתם מבינות איזה מזג אוויר יש בחוץ, בוט אפור ומגעיל, אבל מה שהעיר לי את היום זה המראה החדשה שלי, תראו איזה יופה היא. היא מהממת. וזה נרוסטה. ומראה פי ענקית, אני יכולה לצלם OOTD וככה וצ'ו וצ'ו למעלה למעלה. אז כן, ואם אתם שואלות מאיפה היא, אז קיבלתי אותה מתנה מאימא שלי, ואני חושבת שהיא קנתה אותה איפשהו בדרום תל אביב. אז כן, big booty cause you got a big booty. קיצר, יש לי להשתלט על כל החדר ארונות. תראו מה הולך פה. Oh my god. כאילו כל זה. מלא בלגן, מנהלנים שלי. כן. אז, אני אשתלט על החדר ארונות. וכן, נראה לי שבנימה אופטימית, זומוש! נראה לי שבנימה אופטימית זו, אני אסיים את הוולוג, כי אני גם לא רוצה שהוא יהיה ארוך מדי, ומחר יש לי מלא דברים שכאילו שווים שאני יכולה לקחת אתכם איתי. אז אחד מהם ממש, ממש שווה, ממש. אז כן, אז אני אסיים את הוולוג כאן, אני אחל לכם שיהיה לכם המשך שבוע מהמם, ונתראה בוולוג הבא.